חז"ל מלמדים אותנו שהמורא, יראת שמיים של כל אדם, מהקדוש ברוך הוא, צריך להיות לפחות כמו מורא בשר ודם. מורא בשר ודם, בן אדם מפחד מה יגידו אנשים, מה יעשו, איך יתייחסו אליי. אז לפחות בדבר הזה, בנקודה הזאת, בן אדם צריך להיות בכזאת מחשבה. מה הקדוש ברוך הוא יגיד אליי, איך הוא יתייחס אליי, מה הוא יעשה לי. זה נקרא מורא שמיים כמורא בשר ודם. הגמרא במסכת ברכות כותבת שרבי יוחנן בירך את תלמידיו ואמר להם שהברכה שהוא מאחל להם לפני שהוא נפטר זה הלוואי ויהי מורא שמיים עליכם כמורא בשר ודם. כי בן אדם בעצם כל הזמן, כל מה שמעניין אותו זה שלא ישימו לב. היה איזה אבא אחד שתפסו את הבן שלו גונב, ילד קטן גונב, באו אליו, הבן שלך גנב, איך עשה את זה? אבא בא, תפס אותו, נתן לו 2 סטירות. אמר לו, אבא, למה? אמר לו, למה תפסו אותך? לא, למה גנבת? למה תפסו אותך? האנשים הרבה יותר מפחיד אותם שיתפסו אותם מאשר שעצם העבירה. מספרים שנחמן ביאליק, שבהיותו בישיבת וולוז'ין, הוא התקלקל, הוא ירד מדרך התורה, ופעם אחת הוא ישב עם עוד 2 חברים מקולקלים כמותו באחד החדרים בישיבה, וישנו סיגריה בשבת. נכנס ראש הישיבה ואמר להם, מה זה, מה אתם מעשנים? אז הראשון אמר, שכחתי שהיום שבת. השני אמר, שכחתי שאסור לעשן בשבת. ונחמן ביאליק אמר, אני שכחתי לסגור את הדלת. זה בעצם הדבר שלפעמים אנשים, מורא אדם יותר גדול ממורא שמיים עליהם. העיקר שלא ישימו לב. מספרים איזה בדיחה על זה. היה פעם איזה אדם אחד שהגיע לחתונה. בחתונה הגישו עוגות ועופות, בבר, קצפות, אבל מה? בינתיים לא הגישו את המזלגות. אז הוא לא היה לו נעים, לקח איזה עוף קטן כזה, איזה כנף ככה ביד, והלך לצידה ונשנש את העוף. גמר, לקח עוד עוף, והיה לו טעים. אחרי שהוא גמר, הוא בא לנקות, רואה שגם הפיות לא הגיעו. מה קרה פה באולם הזה? הוא שואל את חבר שלו שלידו, תגיד לי, איפה מנגבים את הידיים פה מהשמן הזה של מה שאכלנו? גם אתה אכלת עם הידיים, איפה נעלם השמן? אמר לו, מה הבעיה? אתה רואה שהוא שמן מולך, לידך? נגב לו בחליפה מאחוריו. אמר לו, מה, והוא לא ירגיש? אז חבר שלו אמר לו, לרגע, למה, אתה הרגשת? זאת אומרת, בן אדם יעשה מה שהוא רוצה, העיקר שאנשים לא ירגישו. העיקר שאנשים לא... אם האנשים מרגישים בו, זה כבר מביך. אז ככה בן אדם צריך שיהיה לו יראת שמיים, לפחות כמורא בשר ודם.